טוב, שלום וברכה. אנחנו ממשיכים מה שהתחלנו בשיעורים הקודמים. בעצם מה שאנחנו עושים זה אנחנו מבררים את אמונה שלנו. כל המהלך של השיעורים היה בנוי על זה שאנחנו לא מאמינים במובן הפשטני של המילה, שאתה סומך על משהו שאמרו לך. כי אם אתה סומך על משהו שאמרו לך, א', אין הבדל אם ככה, מבחינה זו, כן? אין הבדל בין אמונה שלך לאמונה של נוצרי או של בודיסטי או של כל אחד אחר. תודה רבה, יישר כוח. כן, הנה. אתה מאמין וגם הוא מאמין, אז מה ההבדל בינך ובין בין נוצרי או כל מיני שם כתות אחרות? מאמין, גם אתה מאמין. זה דבר אחד. דבר שני, זה שאתה מאמין, אי אפשר להעביר את האמונה שלך למישהו אחר. כי אתה בא, בן דוד שלך, החילוני, שואל אותך, למה אתה מאמין? אתה אומר, ככה, ככה זה, אני סומך על כל מי ששם, כל הדורות הקודמים. הוא אומר, אני לא סומך עליהם. הם היו אנשים שלא הכירו את תורת ההתפתחות, אבולוציה, לא הכירו את פיזיקה קוונטית, לא ידעו. אז אני לא רוצה לסמוך על מישהו אחר. אז מה יש לך לומר לו? שאתה מאמין? הוא לא מאמין. זהו, אין ביניכם דו שיח. כל אחד באמונה שלו. כן. אז לכן ודאי שאי אפשר לבנות את זה, את אמונת ישראל, על מה שאנחנו קוראים אמונה תמימה, אמונה פשוטה. כיוון ש אם היא פשוטה, היא לא מתאימה לאנשים לא פשוטים, אנשים חכמים ומפותחים. ולכן אנחנו מבינים שמושג אמונה זה מושג שלא בא להגיד לך שאתה לא בטוח במשהו. כן, כמו שאדם אומר, אני מאמין שמחר ירד גשם. זאת אומרת, אתה לא בטוח, אתה לא יודע, אתה לא משוכנע ב-100%, אתה מקווה שמחר ירד גשם, אבל אתה לא יודע. אז מונח אמונה, יש בו כמה רובדים של ההבנה. אחד זה באמת משהו כזה שאתה לא יודע, אבל יש מונח אחר של אמונה, שזה ודאות גמורה. זה משהו שאתה בדקת, ביררת, ועכשיו אתה משוכנע בזה, וזה נקרא אמונה. איך אתה בדקת, מה זאת אומרת? כמו שאנחנו אומרים, האוטו הזה הוא אמין, האדם הזה הוא נאמן. זה לא אומר שאתה מקווה שאולי, לא, אתה יודע בוודאות, הוא נאמן. וזה אנחנו רואים בחומש, כשיוסף אומר לאחים, הביאו את אחיכם הקטון אליי ויאמנו את דבריכם. שם מילה אמונה זה נאמרת בלשון של בירור, של ידיעה ודאית. זה נקרא אמונה. לא שאתה מקווה. אז אנחנו ככה ביררנו כמה דברים בתורה, ראינו שאמונה היא נדרשת גם מבחינה היגיונית, חייב להיות שיש תבונה שמסדרת את הכל, אחר כך ראינו את זה מבחינת נבואה שהיא מתגשמת, ואנחנו לא סומכים על מישהו מה שהוא אמר לי, כמו שבכל הדתות אחרות בעולם, כל הדתות, הם סומכים למישהו שאמר להם משהו. דה, שם נוצרים. איך אתם יודעים שאלוהים שלכם שם הלך על המים? שם יש להם שם אגדה שיושקי הלך על המים שם בטבריה. איך אתה יודע שהוא הלך על המים? ראו אותו. מי ראה אותו שם? 12 אנשים, 12 שליחים. ראו וסיפרו לנו את זה. לכן אני מאמין.
אצלנו זה לא מבוסס על זה ש-12 אנשים ראו משהו. או איך אתה יודע שאלוהים נגלה למוחמד? תשאלו את מוסלמי, איך אתה יודע שנגלה לו אלוהים והוא אמר לו שם שהוא יהיה נבחר? אתה מאמין למוחמד. אתה סומך על בן אדם הזה שבא ואמר. אצלנו זה לא ככה. אנחנו לא מאמינים למשה רבינו או למישהו אחר, אלא אנחנו רואים את זה בחיים שלנו. גם בהיגיון וגם בהתגשמות הנבואות. ואז נשאלה השאלה הבאה, אז איך יש סתירה בין תורה ומדע? אז ראינו שאין סתירה בין תורה ומדע. ראינו שמי שאומר שיש סתירה בין תורה ומדע, אז הוא בדרך כלל לא מבין או בתורה או במדע, ובדרך כלל בשניהם ביחד. ראינו את זה ביחס לגיל העולם, בין כמה עולם, תורה אומרת שזה 6,000 שנה, וראינו שלא, תורה לא אומרת שזה 6,000 שנה. ואותו דבר גם ביחס להתפתחות, תורת ההתפתחות, אבולוציה. הנה, מדע אומר שאדם בא מהקוף, וראינו שאין, אין לזה הוכחה מדעית. אבל מצד שני, יש כאן משהו שחייבים להבין את זה בעניין הזה של תורת ההתפתחות. מבחינת הרעיון, תורת ההתפתחות, היא נכונה, היא דבר אמיתי ונשמע הגיוני מאוד, שכל המציאות הולכת ומתפתחת, היא לא קבועה. אבל למה אין לנו מדרגות ביניים? למדע אין תשובה למה אין חוליות חסרות, כן, מדרגות ביניים. אבל לתורה יש תשובה לשאלה הזאת. זה קדוש ברוך הוא עשה מעברים, קפיצות. לא לוקח מיליארד שנה או מיליונים שנה שיש מעבר ממדרגה למדרגה, אלא אולי מיד. או כמה, 2-3 דורות, וזהו, ואז מיד עכשיו בא בן אדם אחר. ואם כך, אז זה כבר לא תהיה שאלה של איפה חוליות ביניים, איפה מדרגות ביניים. וכך אנחנו גם מבינים דבר נוסף, שאחד ההבדלים הגדולים, העיקריים, יש לכם דפי מקורות? כן, מספיק. עיקר המחלוקת שלנו עם תורת האבולוציה, התפתחות, זה לא שהם אמרו שאדם התפתח לאט לאט, או כל המינים התפתחו לאט לאט והפכו למשהו יותר, אלא בזה שהם מדברים על זה שזה קורה מעצמו, שזה תהליך של התפתחות, הוא תהליך ספונטני, מעצמו זה מתרחש. והאמירה הזאת, שזה קורה מעצמו, זאת אמירה לא מדעית. אין דבר כזה, שום דבר בעולם לא מתפתח מעצמו. הוא צריך להיות שמישהו, בעל תבונה, מכוון את ההתפתחות. זאת המחלוקת שלנו. לא האם אדם מתפתח לאט לאט, כי זה שאדם מתפתח לאט לאט, זה יהדות אומרת זה בפירוש, הרבה שנים לפני דרווין. וכל הזמן חז"ל באים ואומרים, אדם התפתח בהדרגה. היה בהתחלה מדרגה יותר נמוכה, נהיה יותר ויותר ויותר ויותר. אנחנו, כמו שאמרתי לכם קודם, מתי מתעוררת שאלה של סתירה בין תורה ומדע? כאשר אתה חושב שבאופן שהתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה את האדם עפר מאדמה.
מה זאת אומרת? זה כתוב בתורה, שהשם עשה את האדם, עפר מן האדמה, ויפח בו באפיו נשמת חיים. זה נכון, זה כתוב. אבל כל מי שמכיר, מבין, הוא יודע שאנחנו לא לומדים תורה על פי חומש בלבד. כי בחומש כתוב שמישהו שאדם שהוא... נגיד פגע באדם אחר, אז אנחנו אומרים שם עין תחת עין, יד תחת יד, שן תחת שן. אז מה, זה באמת ככה? אנחנו באים ומוצאים למישהו עין? לא, ברור שלא. אבל זה כתוב בתורה, כי התורה, בלי תורה שבעל פה, היא לא מובנת נכון. צריכים תורה שבעל פה. ונכון שבתורה שבכתב כתוב בפירוש שהקדוש ברוך הוא עשה את האדם עפר מן האדמה, וניפח בו נשמת חיים, ואז אדם כאילו נהיה אדם כמו שאנחנו מכירים אותו. עניין הוא רק שתורה בדרך כלל לא מספרת על מדרגות ביניים. היא מספרת מנקודת התחלה ונקודת מעבר, בלי נקודת מעבר, נקודת סוף. למשל, כתוב שם אברהם אבינו יוצא מאור כסדים ללכת ארצה כנען, ומה המשך? ויבוא ארצה כנען, וילך אברהם מאור כסדים, אני לא זוכר בדיוק הפסוק, אבל זה התוכן. וילך אברהם ללכת ארץ כנען, ויבוא ארץ כנען, וזהו. ומה היה באמצע? היו מדרגות ביניים, אולי שם גמל מת אצלם, ומישהו שפך מים של כל השבט, ואולי שפחה שם ילדה תינוק באמצע הדרך. יכול להיות, כן, אבל התורה לא מספרת על מעברים הללו. היא אומרת נקודת התחלה וסוף. אבל אם זה משמעותי, אז תורה שבעל פה מספרת על זה. למשל, בגמרא במסכת סנהדרין, אצלכם זה מקור מספר אחד, כתוב שאדם נברא בהדרגה. תסתכלו, מקור אחד. אמר רבי יוחנן בר חנינא, 12 שעות אב והיום. שעה ראשונה הוצבר אפרו, שנייה נעשה גולם, שלישית נמתחו איבריו, רביעית נזרקה בו נשמה, חמישית עמד הרגליו, שישית קרא שמות וכו'. כן? זאת אומרת, בריאת האדם פה מסופרת כמשהו שעובר תהליכים, ותהליכים הולכים ומתעלים. בהתחלה הוצבר אפרו, אחר כך נהיה גולם, אחר כך נמתחו איבריו, זאת אומרת, כל פעם שלב יותר יותר עליון. נמתחו איבריו, אחר כך שלב יותר עליון, שהוא ניפח בו נשמת חיים, אחר כך שלב עוד יותר עליון, עמד על רגליו, עוד יותר עליון, קרא שמות, יש לו כבר תבונה. זאת אומרת, זה בתורה מספרת לנו זה כשלבים, זה לא בשביל להתאים את דברי תורה לדרווין, כי הפרש בין מה שכתוב פה בגמרא, מה שעכשיו קראנו, ודרווין זה 1,000 שנה. אף אחד בתקופה ההיא לא חשב כמו דרווין, שאדם בא מהקוף וכל זה. אלא זה דבר שכל התורה כולה מדברת על זה בפירוש, שאדם עבר שלבים, מדרגות מדרגות. ואיזה מדרגות? זאת אומרת, כשאנחנו קוראים תורה בצורה ילדותית, מה אנחנו מדמיינים? שהקדוש ברוך הוא עשה מין גולם כזה, מין בובת חרס כזה על הרצפה, שכב כזה מין בובה, ואז הוא עשה נס כזה, ניפח בו נשמת חיים, ואז הוא פתאום בום, קם, כמו כן, פינוקיו כזה, כמו שאמרתי לכם, ופתאום הוא, הנה, בן אדם קם. אבל שלבים הללו שגמרא מספרת עליהם, שהוא נהיה גולם, גולם זה לאו דווקא שזה כמו בובה כזה גולם, זה יכול להיות בעל חיים, הוא גם גולם. זאת אומרת, יכול להיות ש
האדם הראשון עבר שלב בהתפתחות שהוא היה באמת בעל חיים. איזה חיה? אני לא יודע. דרווין אומר קוף. כשאני מסתכל היום על כל בעלי חיים שמתים, שקרובים אלינו, אז באמת זה נשמע דומה, אנחנו הכי קרובים לקוף, אבל אני לא יודע, אולי הייתה חיה אחרת, אולי... אני אישית הייתי מעדיף קנגורו להיות מאשר קוף, אבל... אבל אז יכול להיות שבאמת עבר נהיה קוף. שבהתחלה היה קוף, וזה נקרא גולם, וזה היה בשעה שלישית, כן? שהיה ממש, אדם הראשון טיפס על העצים, אכל בננות וככה, והתנדד מענף לענף. ואחר כך, הקדוש ברוך הוא עשה משהו לשכל שלו, שהשכל פתאום נהיה כזה שהוא פתאום הבין שאפשר לחבר בין שתי מקלות בשביל להשיג בננה. וקודם הוא לא חשב על זה. אז זה נקרא, הרגע הזה שנתן לו את השכל, זה הייתה בריאת האדם. זאת אומרת, היה מעבר מחיה למישהו שהוא כבר לא חיה. והוא התפתח, לקח מיליוני שנה, לאט לאט, והוא הגיע לשלב כזה שאנחנו היום קוראים לו הומו סאפיינס או אדם. כן, מה רציתי להגיד? אם באמת כאילו, היה את ההתפתחות הזו, איך נשאר עוד קופים כאילו, סליחה, אני לא... מה אתה עוד פעם? אם הייתה התפתחות כאילו מהקוף כאילו לאדם, אז איך נשארו בגופים ככה אותו דבר? כן, נכון, שאלה טובה, נכון. לא כל הקופים התפתחו, זה הולך כמו פירמידה, תבין? זאת אומרת, פה זה נגיד זחלים, אמפיביות, באמפיביות אחר כך זחלים, אחר כך יונקים, אחר כך קופים, אחר כך סוג מסוים של קופים שרק הוא התפתח. וכל השאר נשארו, זאת אומרת, אלו נשארו להיות קופים, והדרגות למטה גם נשארו להיות מה שהם. כן, מה רצה? אמרת שהאדם כביכול להתפתח כמו כל שעה וזה, אם אני לא יודעת, אז ההתפתחות של הבן אדם היא כאילו מתישהו נעצרת, כי יש מצב שאולי יבוא אל איזה מישהו שהוא... כן, נכון. כן, נכון. וגם בנוסף, מה קורה לכל התורה הזאת, כי אם הוא נהיה משהו אחר, כאילו, עם הזמן. כאילו, יש לי שאלה, שאלה אחת. שאלה ראשונה אני הבנתי, השנייה מה? השנייה זה כאילו, אם וכן הוא מתפתח, אז כאילו, מה יקרה לנגיד מה שהוא כתב או מה שהוא כבר יצר? כאילו, נגיד, אנחנו לא משתמשים עכשיו במה שהשתמשו פעם, כן? אז עכשיו גם בעתיד אנחנו נשתמש בדברים חדשים. עכשיו, מה יקרה לספר, נקרא לזה ככה, לספר טוב או משהו כזה? כן, כן, נכון. שאלה טובה. נכון. כן, אתה גם רוצה לשאול שאלה? כן, רציתי לשאול, למה בא לכם זה נקרא גולם? כאילו, מה ההגדרה של גולם, שאתה יכול אולי לקרוא לזה בעל חיים? גולם זה מדרגת ביניים. כמו שיש זחל, גולם, פרפר. אז הגולם הזה באמצע מדרגת הוא... מדרגת ביניים, ובעל חיים זה מדרגת ביניים? איפה אנחנו יודעים בעל חיים זה בכלל מדרגה כאילו... אידיאלית, כאילו אחרונה, כאילו אולי איך שעצמו. בסוף לא מתפתח, הרי הם... לא כמו הפרפר שהופך מזחל לפרפר. נכון, אבל מדרגת ביניים מקוף לאדם, זה היה כמו גולם, והוא נהיה אחר כך משהו. טוב, אז אני אשתדל לענות לשאלה שלך, מה שאתה שאלת, אבל בהמשך, בסדר? כאילו, בוא, אני רוצה קודם שאתם תראו,
שמה שאנחנו עכשיו מדברים, זה חז"ל אומרים את הדברים הללו בצורה מאוד מאוד מפורשת, חד משמעית. תסתכלו אצלכם במקור 1א, אומר על זה ספר העיקרים. ושוב, אני מזכיר לכם, אתם, ספרים שאנחנו עכשיו מזכירים ואומרים אותם, זה לא ספרים שנכתבו לאחרונה, עכשיו, כדי להסביר, כן, גם יהדות אומרת מה שדרווין אומר. לא, ספרים הללו נכתבו לפני 1,000 שנה, נגיד עכשיו, מה שאנחנו קראנו, או ספר העיקרים זה לפני 500 שנה, 600 שנה בערך, פלוס מינוס, כן? אומר על זה רב יוסף אלבו, אומר ככה. החומר מתנועע תמיד בקבלת צורות ממדרגות החיסרון, ממדרגת החיסרון, אל מדרגת השלמות. חומר כל הזמן זז. חומר לא נמצא במקום אחד ספציפי. הוא כל הזמן הולך ומתפתח. אומר על זה ספורנו, מקור 3, שזה גם לפני 500 שנה, ויפח באפיו נשמת חיים, נפש חיות מוכנת לקבל צלם אלוקים, כאומרו, ונשמת השדי תבינם, מכל מקום, ויהי אדם לנפש חיה, היה עם כל זה חיה בלבד, בלתי מדברת, עד שנברא בצלם, ודמות. הבנתם מה שאמר ספורנו? זה מה שהוא אומר, חיה בלתי מדברת, עד שנברא בצלם ודמות. היה, כתוב, ואדם היה לנפש חיה. כן? אתם זוכרים את הפסוק הזה. ויפח בו נשמת חיים, והיה אדם לנפש חיה. מה זה נפש חיה? אומר על זה ספורנו, חיה, חיה, לא בן אדם, חיה. כמו בהמה, חיה, היה חיה. שנייה, כן? שלא מדברת, היה עם כל זה, כן? שהיה בלתי מדברת. כן, תסתכלו על זה שוב במקור 3. ויפח באפיו נשמת חיים, נפש חיונית, מוכנת לקבל צלם אלוקים. היא רק מוכנת לקבל. היא עוד לא קיבלה צלם אלוקים. מכל מקום, ויהי אדם לנפש חיה, הפסוק הזה שאומר, ויהי אדם, אומר על זה, מפרש ספורנו, היה עם כל זה חיה בלבד, בלתי מדברת. עד שנברא בצלם ודמות. עכשיו, אני רוצה להסביר לכם מה זה, מי זה ספורנו. ספורנו, זה, אחרי רש"י, זה מפרש הכי מפורסם שיש לנו על תורה. יש רמב"ן, אבן עזרא, יש חזקוני ויש רבים מגדולי ישראל, הרבה מפרשים. אבל מבחינת הפופולריות, אם אפשר להגיד ככה במרכאות, כן, מבחינת התפוצה של פירוש של לתורה, אחרי רש"י, הכי נפוץ ספורנו. תמיד, זה לא איזשהו ספר שאנחנו הקרצנו אותו שם, איזשהו קבלה של אף אחד לא ראה, לא ידע, פתאום מצאנו שם ספר. לא, זה ספורנו. והוא אומר את זה בפירוש, ואתם תמרו, זה לא רק הוא, רמב"ן ורש"י גם אומרים דברים שאפשר להבין את זה ככה, אבל אני רוצה קודם שתראו את הדברים חד משמעיים. אומר ספורנו במקום אחר, יצירת גופו כלולה ביצירת כל נפש חיה. מתי נוצר כל נפש חיה? כל בעלי חיים נוצרו יחד, וגוף של אדם היה יחד עם כולם. ואחר שהכין גופו, אמר למלאכים, נעשה אדם.
זה שיהיה בצלמנו. זאת אומרת, צלם ודמות התווספו למשהו שכבר היה קיים. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, שלאדם יש צלם אלוקים, זה הייתה תוספת למשהו שקודם לא היה. מה זה היה? חיה. קוף, נגיד קוף, אני לא יודע בדיוק איזה חיה, כי בינתיים, למה אני אומר אני לא יודע? כי אני משתדל לא להגיד שום דבר שאין לי לזה מקור. זאת אומרת, כי זה לא בנוי פה על דעתי. אני אומר ככה, הוא אומר ככה, מדברים, אנשים מקשקשים. כשאנחנו אומרים משהו, זה צריך להיות מבוסס. איך אתה יודע מה שאתה עכשיו אמרת? מניין זה? מה היסוד? אז יש לי יסוד שזה קוף, אבל זה לא יסוד ודאי, זה לא 100%. אני אראה לכם את היסוד הזה, אבל זה לא ודאי. לכן אני לא אומר, כן, אדם בא מהקוף, אבל ספורנו אומר שהוא בא מחיה. כן, מה רציתי להגיד? לא, רק פעם אחת הקדוש ברוך הוא בחר לעשות נפש במשהו, בסופו של דבר כלב או משהו לא מתפתח, אין לו את השכל גם לדבר פתאום, לא יכול סתם לדבר. נכון, נכון. אז על זה אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא אדם מחיה. זאת אומרת, אנחנו עכשיו מדברים שהשם ברא את האדם מאפר, אז למה הוא, אם הוא עשה אותו מאפר, מאדמה, למה הוא לא יכול לעשות אותו מחיה? או כמו שאתה אומר, מכלב או מקרנף? מה? אבל אתה רואה שאנחנו, מה שעושה אותנו, משהו בפני עצמו, מה שאתה קורא לזה, ואני מבין, אתה צודק, זה צלם אלוקים, זה לא שונה, זה לא בגוף אנחנו משהו בפני עצמו. גוף שלנו מאוד מאוד דומה לבעלי חיים. מה שעושה אותנו מיוחדים, זה לא גוף. זאת אומרת, אם אתה עכשיו אף פעם לא היית רואה את ה... לא היית יודע מי זה אדם. נגיד, באת עכשיו ממאדים, ואתה רואה פה שתי פגרים שוכבים, מתים. אחת של קוף, אחת של אדם. איך אתה יודע של מי זה, מי פה בעל תבונה? אי אפשר לדעת את זה. אז מה שעושה אותנו מיוחדים זה לא גוף. הגוף אותו דבר. כן, מה רוצה להגיד? גם חיות מתפתחות כאילו כמו בן אדם. כן, עקרונית כל המציאות הכל מתפתח, אבל אנחנו לא רואים את זה. כמו שאתה לא רואה שמישהו, כמו שילד גודל. אתה לא רואה איך שהוא גודל, אתה מבין שהוא גודל. בוא נראה עוד כמה מקורות, בסדר? מקור 3א, רמב"ן. ואם כן, יאמר, יאמר הכתוב, ויצר השם אלוקים את האדם, יצירת תנועה שהיה האדם נוצר. כלומר, בעל תנועה. כי היצירה היא החיות וההרגש שבהם הוא אדם לא גבול אפר, כלומר שהוא לא כמו אדמה. אז יש לו הרגש, יש לו חיות, יש לו תנועה, אבל עדיין אין לו שכל, הוא לא, אין לו צלם אלוקים, הוא לא אדם. ואחרי שיוצרו בהרגשה, ניפח באפיו נשמת חיים מפי העליון, להוסיף הנפש הזאת של היצירה הנזכרת, והיא אדם כולו לנפש חיה. כי בנשמה הזאת ישכיל וידבר, ובא יעשה כל מעשה, וכל הנפשות וכוחותן לה, זאת אומרת לנשמה הזאת, תהיינה. או יאמר שחזר כולו נפש חיה ונהפך לאיש אחר, כי כל יצירותיו היו עתה לנפש הזאת. כן, תשימו לב
שלפי רמב"ן, מה שקורה פה, זה בהתחלה יש אדם יוצא מגבול אפר, הוא כבר לא אפר, יש לו תנועה, הרגשה, חיות, ואחר כך מתווספת בו נפש הנזכרת, זאת אומרת, התבונה, שכל. כן, אז אותו דבר גם אומר מדרש, אלקוט שמוני, אומר, וייצר השם עם שתי יהודים. שתי יצירות, יצירה מן העליונים ומן התחתונים. אוכל ושותה כבהימה. בהתחלה אדם היה אוכל ושותה כבהימה. רש"י אומר, 3 ג', ויהי אדם לנפש חיה, אף בהימה וחיה נקראו נפש חיה. אך זו של האדם חיה שבכולם, שנתווסף בו דעה ודיבור. כולם כולם היו חיה, ולאדם זה התווסף משהו. אבל בהתחלה הוא היה כמו חיות וכמו בהימות. כן, מה אתה אומר? כן, כן. זה באמת דבר קצת מורכב להסביר, אבל אני אסביר לך. הכוונה היא שבהתחלה הם נבראו, בהתחלה סיפור על בריאת האדם הראשון הוא סיפור שמתרחש בעולם רוחני. אדם וחווה הם היו כאילו כמו דבר אחד שהתפצל והופיע בשתיים. משל, למה הדבר דומה? למוח שלנו. מוח שלנו בנוי משתי אונות. אז כל אונה בפני עצמה הייתה יכולה תיאורטית להתקיים. אבל הן מחוברות והן יוצרות ישות אחת. וכשקדוש ברוך הוא יפריד ביניהם, אז הוא יפריד באופן רוחני של בחינה אחת מבחינה אחרת. ולכן זה מילה צלע, זה לא העצם שפה, אלא זה צד, כמו צלע הר או צלע משכן. צלע זה צד, אז הוא לקח את הצד אחד זכרי וצד אחד נקבי והוא יפריד ביניהם. כן, כן, נכון, נכון. זה באופן רוחני. בסדר, עכשיו נחזור. כן. איך זה בידי ביטוי הזכר, כאילו, אם זה, אם היה כביכול קוף או כל יצור שהוא אחד, שהוא התפתח, איך זה? לא, בהתחלה, כאילו, הדיבור של על האדם וחווה שהם היו ככה, זה דיבור בעולם רוחני. בעולם הפיזי שלנו, זה הופיע אפשר לקרוא לזה מיצורים חד-תאיים, התפתחו לאט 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 לאט, ואז הייתה חלוקה לזכר ונקבה, ואחר כך זה היה, התפתחו יותר, יותר ויותר, ואז נהיו שמו, כמו קופים, ומקופים נהיה אדם, משני. זאת אומרת, משני קופים. כן. נכון. נכון, נכון, נכון. אז אני אסביר לכם. מה שכתוב בתורה זה מתרחש קודם כל באופן רוחני, בלבד. אחר כך כל הדברים הללו מתגשמים ומופיעים בעולם פיזיקלי. למשל, בהתחלה הקדוש ברוך הוא ברא אור. זה לא אור פיזי, כמו שאנחנו יודעים, שקדוש ברוך הוא גנז את האור לעתיד לבוא לצדיקים, אור. אחר כך מתרחשת בריאת העולם פיזי, היא גם מתחילה מאור, שזה מפץ הגדול.
התורה סיפרה על רעיון של הופעת האור. בעולם שלנו זה מופיע על ידי מפץ הגדול. גם אור בהתחלה. כן, בדיוק. תורה בהתחלה מספרת על מהלך רוחני. כל יום בפני עצמו? כל יום בפני עצמו, כוונה שלב. זה שלבים. זה לא יום כ-24 שעות או משהו כזה. כן, זה שלבים. אחרי כל השלבים רוחניים שמסופר בגן עדן, אחר כך היסטוריה הזאת מתחילה שוב, אבל באופן פיזיקלי. אז באופן פיזיקלי הופיעו בהתחלה חד תאים, אני יודע, כמובן שזה בהשגחה אלוקית, חד תאים, יותר ויותר ויותר, התפתחו, התפתחו, עד שנהיו בעלי חיים ואדם. כן? כן, ברור. אבל אני רוצה שאתם תראו עוד מקורות. זה חשוב שאתם, שזה לא יישאר ככה שאני אמרתי משהו כזה ואתם חושבים ככה, או אתם מכירים איזשהו רב שאמר שזה לא נכון. זה מאוד חשוב שזה לא יישאר ברובד כזה של הרב שלי אמר ככה והרב שלו אמר אחרת. תלכו על פי מה שחז"ל אומרים, מה שכתוב בתורה, מה שכתוב במפרשים, איך הם מסבירים את זה. לא מה שאתה שמעת משכן שלך שהוא גדול, חכם גדול, והוא אמר כך וככה. אל תבנו את הדעות שלכם על מי שהוא, מה שהוא אמר. כי כל תלמיד חכם, כשהוא אומר משהו, זה צריך להיות מבוסס על מקור, מאיפה הוא יודע מה שהוא אומר. אז תביא מקור. והחומש הוא לא יכול להיות מקור, כי חז"ל פותחים את החומש. חומש הוא רק אומר התחלה וסוף. וחז"ל אומרים מה היה באמצע, אז הוא לא יכול ללכת נגד גמרא במסכת סנהדרין, לא יכול ללכת נגד הרד"ק או... אז הנה, אומר פה רד"ק ככה. אם הוא מביא מקור, כאילו, איך אפשר לדעת שהמקור עצמו יש לו מקור, כל, כאילו, כאילו, הדשא שכותב מדרשים, מאיפה אנחנו יודעים שהמדרשים באמת יש? כן, כן, זה גם שאלה חשובה. העיקרון הוא שכל מה שהם אומרים, הכל הכל, זה מבוסס על משהו קודם. כמו שאומרת הגמרא שם, אמר רבי אליעזר, אומר, מעולם לא אמרתי דבר שלא שמעתי מרבותיי. אז זה אחד ה... סליחה. זה אחד העקרונות של לימוד תורה. תשימו לב שבגמרא, אחת השאלות הכי הכי שכיחות, מה השאלה הכי מפורסמת בגמרא? מניין אני מילי? איך אתה יודע? כן, מה מקור? איך אתה יודע? אמרת משהו, יפה, טוב, איך אתה יודע? אתם יודעים, זה אחד הדברים הכי חזקים שיש ביהדות, שאין את זה בדתות אחרות. בדתות אחרות הכל מבוסס על זה ש... אז כן, זה כאילו, כאילו אתה מאמין או מישהו אמר וזה וזה. הגמרא מיד, איך אתה יודע? הוא אמר, אבל מאיפה הוא יודע? שזה שואלים, מחפשים פסוקים, מחפשים מסורת. תורה, משה קיבל תורה מסיני, מסר ליהושע, יהושע, זקנים, זקנים, נביאים וזה וזה וזה, וככה זה מגיע עד ימינו, ותשימו לב, אחד הדברים שמאוד מאפיינים את רב עובדיה, שהוא, כשהוא כותב פסיקות שלו, אז בספר שם, אני יודע, ביחווה דעת או בילקוט יוסף, למעלה יש מה שהוא אומר, בתחילת הדף פה, ככה, משהו, וכל הדף מקורות. זה מה שמאפיין תלמיד חכם. זאת אומרת, לא, אצל רמב"ם אין מקורות, אבל יש
כולם יודעים שרמב״ם לא אמר שום דבר בלי מקורות, והיום יש הרבה מכונים ותלמדי חכמים וכותבים זה, כל דבר שאומר יש מקור, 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 מחפשים מקור. הוא עצמו לא כתב מקור, אבל זה גישה. אין משהו, אי אפשר להגיד משהו בלי מקור. אז כשאנחנו מסתכלים פה במקורות, אתם רואים, הוא אומר פה הרד"ק, אדם הראשון וכן נפש אשתו, כוח החיות אשר בו יתנועו, רק תנועה, היה ככוח שער בעלי חיים, שווה בשווה. לפיכך אמר לנפש חיה. עכשיו אני רוצה לחזור לשאלה שאתה שאלת בהתחלה. האם תהליך הזה של התפתחות נעצר? אז הרב קוק אומר לא. הוא לא נעצר. העולם כל הזמן הולך ומשתכלל יותר ויותר. ועד כדי כך, שהרב קוק אומר, מכל מה שקיים בפילוסופיה, כל מיני רעיונות, דעות ביחס לאדם, חיים וכל זה, אומר, אין לך רעיון שהוא מתאים ליהדות כל כך כמו שמתאים רעיון של דרווין. רב קוק. מכל תורות הפילוסופיות שיש בעולם, תורת ההתפתחות של דרווין הכי מתאימה ליהדות. וכל גדולי ישראל ידעו את זה, וכתבו ודיברו על זה. תסתכלו, אומר על זה רב קוק אצלכם במקור 2. תורת ההתפתחות ההולכת וכובשת את העולם כעת, היא מתמת לרזי עולם של קבלה יותר מכל תורות הפילוסופיות אחרות. מקור 2. למה? למה מכל מה שאי פעם נאמר זה הכי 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 מתאים? למה? אז הרב קוק מסביר. כיוון שמה זה אומר תורת ההתפתחות? מה פירוש מושג של התפתחות? ששלבים, שיש התפתחות. נכון, אבל לא רק זה, לא רק שזה שלבים והתפתחות, לא רק זה, אלא שזה לא נעצר, שכל ההוויה כולה, כל המציאות הולכת ומתעלה. זאת אומרת, שגם אנחנו היום מדרגת ביניים, גם אנחנו גולם במובן מסוים. יחסית, נכון. אבל לעתיד לבוא, האדם יהיה במדרגה יותר עליונה ממה שהוא עכשיו היום, גם פיזית. דברים השתנו. אבל דרווין אמר לי שכל העולם מתפתח. הוא לא אמר, הוא פשוט אמר שהאדם ספציפית במקום. הוא לא דיבר על חיות, לא דיבר על עצים, לא דיבר על כלום. לא, הוא דיבר על חיות. הוא אומר שכל המציאות, מה שנסברתי לכם את זה כפירמידה, שכל, אתם לא היית בשיעור הזה שדיברתי על תורת ההתפתחות? כן, הסברתי את זה. דרווין אומר, כל בעלי חיים, הכל התפתח מחד תאים, הלכו והתרבו יותר ויותר ויותר ויותר, ואז נהיו בסופו של דבר אמפיביות, מאמפיביות, זה מאמבות ואינפוזוריות, משם אמפיביות, משם זה הזחלים, זאת אומרת רפטיליות, משם זה יונקים ואחר כך אדם. מה מה? תיאוריה של דרווין היא נקראת תורת ההתפתחות. לא, אין. על זה היה לנו שיעור הקודם, שהוכחה מדעית לדרווין אין, וזה משהו אצלכם פה מופיע, שהוא בעצמו אומר באנגלית, אומר, אני אין לי הוכחה למה שאני אומר, ומתחת לזה יש שם איש שהוא מתעניין במדע כזה, אדם שהוא מאוד עוסק במדע, קנט הובינד. אז הוא נותן $1,000,000, $1,000,000, מי שהוכיח את זה, והוא לא הוכיחו. על זה היה לנו שיעור לא האחרון, אלא קודם, כן? כן, מי שרצה להגיד משהו, כן? לא, אני אסביר לך. אנחנו לא מסכימים עם דרווין.
אבל במה אנחנו לא מסכימים? לא בזה שהוא אמר שיש התפתחות, אלא אנחנו לא מסכימים שדרווין אומר שזה קורה מעצמו. אנחנו אומרים שזה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. ואז זה מובן. אז זה מובן למה אין מדרגות ביניים, אז זה מובן איך יכול להיות קפיצה כזאת, איך... זה העניין כאן. אבל מבחינת הרעיון שמציאות הולכת ומתפתחת, דרווין ודאי צדק. כן, הכל הולך ומתפתח. ולמה מכל התיאוריות אחרות דווקא תורת ההתפתחות היא הכי מתאימה ליהדות? בגלל שהוא אומר, כמו שאמרתי קודם, אנחנו גם נהיה מדרגת ביניים. שלעתיד לבוא תהיה מדרגה יותר עליונה מאשר מדרגת האדם. איך נקראת המדרגה הזאת יותר עליונה? נביא. זה הנביא. שנייה, כן? זאת המשמעות להיות נביא. תמינים, זה משהו שהוא לא כמו בן אדם רגיל. הוא הבדל בין נביא אלינו, זה כמו שבינינו לקוף. זה הבדל. אני רוצה, שנייה, אני רוצה שאתם תראו את זה דברים כתובים, כן? שנייה אחת, מה? יותר גדול. נביא כלפינו פער יותר גדול מאשר בינינו ובין בעל חיים. אבל נכון, נכון. והם באמת היו כאלה שהיו יכולים להוריד אש משמיים, לעלות וכו'. לא, לא. אנחנו לא בירידה. אלא זה יחידי סגולה, היו יחידים. כמו שנגיד בפרספקטיבה של היסטוריה, אז אני מתאר לעצמי שבהתחלה היה אדם בין קופים, ואחר כך כל השאר שהתפתחו והגיעו לרמה שלו גם כן, שהיו שייכים לאותו זן. אבל הראשונים היו לעומת האחרים, כמו נביא כלפינו. אבל אני רוצה שאתם תראו דברים כתובים. זה חשוב שאתם לא תישארו פה עם התחושה כזאת של רב פיירמן אמר משהו. כי אני לא, אין לי דעות, אני לא מתמצא, לא בקבלה, לא בתורה, לא בזה, אני לומד. אבל הם יודעים. אז תשימו לב איך הוא מסביר את זה. מקור שתיים, כן? בואו נקרא את זה שוב. תורת ההתפתחות ההולכת וכובשת העולם כעת, היא מתאמת לרזי עולם של קבלה יותר מכל תורות ולוסופיות אחרות. למה? כי ההתפתחות ההולכת במסלול של התעלות, היא נותנת את היסוד האופטימי בעולם. כי איך אפשר להתייאש בשעה שרואים שהכל מתפתח ומתעלה? כן, מי רוצה להגיד משהו? כן, בבקשה. איך אנחנו מבינים שהתורה לא מסכימה עם דרווין דווקא בנושא של דרווין אומר שזה התפתח בעצמו, והתורה אומרת שזה לא התפתח בעצמו. איך אנחנו מבינים את זה? כי כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, וניפח אלוקים נשמת חיים. זה בעצם זה כמו, זה מקביל לדרווין בעצם. לא, תורה אמרה עיקרון מסוים. דרווין הבין שהעיקרון הזה הוא נכון. והוא אמר את זה גם. אבל בלי כל ההקשר של אלוקים. בדיוק, וזה הבעיה. לכן אנחנו לא אומרים, כן, דרווין צדק. כי הוא לא צדק, כי הוא אמר שזה מעצמו, וזה דבר משמעותי. בסדר? כן, מה אתה אומר? ‫העניין של יחידי סגולה ‫שאתה אומר, זה גם עכשיו לאנשים ‫שלמשל יש להם רוח הקודש? ‫לא, לא. נביא שונה מבעלי רוח הקודש ‫באותה מידה כמו שהוא שונה ‫מאנשים רגילים. ‫אדם יכול להיות כמונו בעל רוח הקודש, ‫זה לא שונה. ‫נביא, הוא נכנס לאש ‫והאש לא שורפת אותו. ‫הוא יכול להתעלות, לעלות לשמיים, ‫הוא יכול לחולל ניסים, ו... יכול לזרוק מקל וזה יהפוך לנחש. אבל הוא מדבר פה על גדול הנביאים, כאילו על משה. כן, אבל לא רק. תכף אתם תראו, זה לא... כן. אני רוצה לשאול,
כן, מה אתה אומר? השאלה יותר טכנית. אם באמת כאילו אין הוכחות מדעיות לתורה של דרווין, למה זה מה שהכי תפס כאילו בעולם? בגלל זה, מבחינת שזה מתיישב עם ההיגיון? לא. זה בגלל ש... אני חושב שיש שתי תשובות לשאלה הזאת. תשובה אחת זה שזה הייתה השגחה אלוקית. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נתכונן לגאולה, והוא פשוט קידם את הרעיון, או נתן לו מחשבה, שכל כזה, שהוא יקלוט ויגיד את זה. אם זה היה בא, שוב, בא ספורנו, או ספר העיקרים, היה אומר את זה, היו אומרים, טוב, דתיים אומרים שטויות, שמה באמת, מקוף בא אדם, איך יכול להיות? אבל כשזה בא דרך גוי, דרווין, מדען, מאנגליה, אז אומרים, כן, בטח, זה נכון. כאילו, הוא... וזה משחרר אותנו מאמונה, אז זה ודאי נכון. כן, מה רציתי? כן, כאילו, ויפק באפיו נשמת חיים, וכאילו יש מלא האדם לנפש חיה, כאילו איך אני יודע שמזה נוצר כאילו גם זכר וגם נקבה כאילו מפה? לא, פה זה לא, פה... אז איך אני נגיד יודע, נגיד כמו בתורה של, כאילו תורת האבולוציה של דרווין, כאילו היה איזה קוף שבא התפתח לאט לאט ונהיה מלא, כאילו איך כאילו, כדי שזה יתרבו צריך נגיד שתי מינים שיתרבו, אם זה יתרבו. יכול להיות שאחת נהיה חכם, הוא יזדווג עם, עם חיה עדיין שהיא ברבה של חיה, נולד להם ילד, שהילד הזה שהייתה נקבה, היה לה גם שכל של אבא. וככה זה התפתח, כן. למה הקב"ה מתחילה יצר את האפליה הזאת של, כאילו כמו שעכשיו הזמן זה רעים נתניה, שאם עכשיו... יבואו הגויים, אז מאמינים, אבל יהודים לא. כאילו בסוף היהודים אומרים הרבה דברים, והרבה דברים מבוססים. למה כאילו אין לנו גם אותו סי, כאילו, כמו של אחרים? למה כאילו, כאילו, כאילו כבר יצר מה, תחלה הזאת כאילו מתחילה. לא. כי זה כל התנך, כל העולם זה ככה, שהיהודים כאילו סוג של מופלים וכל העיניים, כאילו למה זה ככה? טוב, זה נושא ארוך. זה לא תשובה עכשיו על המקום. אבל יש לנו סי מאוד רציני, כי תשים לב שכל המדע היום בנויה על מה שיהודים אומרים, בין שזה פסיכולוגיה בנויה על פרויד, בין שזה פיזיקה שבנויה על איינשטיין ועל נילס בור, בין שזה נגיד סוציולוגיה שהיא בנויה על דירקהיים ועוד ועוד. כל תחום שלא תיקח בנויה על יהודים. יש לנו סי מאוד רציני. פשוט זה נושא שצריך לפתח אותו, זה לא שייך לתורת ההתפתחות. אבל שנייה, אני רוצה עוד לפני אני רואה שיש לכם שאלות, אבל אני רוצה להראות לכם שכוזרי אכן אומר את הדבר הזה שיש מדרגה יותר עליונה מאשר האדם. תסתכלו, מקור 4, אומר רבי יהודה לוי ככה. אמר החבר, ומה היא המדרגה למעלה מאדם? מזאת, כן? אדם שמדובר. אמר, זה רבי יהודה שואל אותו. אמר כוזרי, אין בעולם מדרגה למעלה ממדרגת האדם. אמר החבר, זה תלמיד חכם, זה רבי יהודה לוי שואל. ואם ימצא בן אדם אשר יבוא באש ולא ישרפהו, ויעמוד בזמן רב בלי מאכל ולא ירעב, ובאור פניו יקרן אור שאין העין יכולה לעמוד בו, ולא יחלה, זאת אומרת, הוא לא יחולה, כן? ולא יחלש, עד שבהגיעו לאחרית ימיו, ימוד לרצונו, כמי שעלה על מיטתו. לישון ביום ידוע ובשעה ידועה ונוסף על כל אלו ידע תעלומות מה שהיה ומה שיהיה. האין המדרגה הזאת נבדלת הבדל עצמי ממדרגת בני אדם? אמר הכוזרי, אמנם כן, מדרגה זו אם ישנה במציאות אלוקית, מלאכית היא, ואינה בחוק העניין השכלי הנפשי או הטבעי, כי אם בחוק העניין האלוקי. והמשך שם אומר, ואני הראיתי לך את זה על התכונות של נביאים שלנו. אז אוכל שזה גולם, כאילו, בן אדם הוא גולם. בחינה מסוימת, כן, בבחינה מסוימת אנחנו מדרגת מעבר, כן. לא, לפני מדרגת מעבר,
לא, נביא יכול להיות רק מישראל בעצם. יש מדרגת ישראל. כן, נכון. כן. מדבר ישראל. כן, נכון. מדרגה אמיתית של ישראל זה נביאים. לכן בגמרא, במסכת מגילה, כתוב שאנחנו בדף י"ג, אני חושב, שאנחנו היינו כפליים יוצאי מצרים. זאת אומרת, היו מיליוני נביאים. אנחנו הידרדרנו במובן הזה, כן? כן, מה אתה אומר? ראשונה זה ההשגחה האלוקית. והתשובה השנייה זה בגלל שזה שחרר את האנשים מצורך להאמין בקדוש ברוך הוא. כי אם אתה באת מהקוף, אז מי אמר שאסור לגנוב, מי אמר שאסור לעשות. אז אנשים רצו את החירות הזה, חופש. בריחה, כן. למה הוא שירצה את זה? נכון, גם שאלה טובה. נכון, נכון, שאלה טובה מאוד. זה כדי לאפשר, אנחנו מתווים כל השינויים בטכנולוגיה, במדע, בפוליטיקה, בסוד, הכל הכל הולך, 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 ומתעלה הכל לקראת הגאולה שלמה. אחד התנאים לגאולה שלמה זה שאנשים יבחרו בבחירה חופשית את אמונה שלהם. כדי לבחור בבחירה חופשית, הם צריכים שיהיה להם כפירה. אז הוא בוחר להיות באמת מאמין. אז לכן קדוש ברוך הוא עשה את זה. בסדר, ככה רב קוק מסביר את זה בספר אורות, במאמר איסורים ומרקים. כן, מה אתה אומר? אז כאילו, יש את מדרגת הנבואה, שהיא מדרגה גבוהה יותר. אז יש התפתחות במדרגת הנבואה? כן, גם שם יש התפתחות. גם שם. אבל אני לסיום סיום, אני רוצה להראות לכם, מהר"ל במקור 5 אומר ככה, וכמו שתמצא בעלי חיים והם כמו אמצעי בין אדם לבין שאר בעלי חיים, כמו קוף שהוא אמצעי באמצע בין הבעל חי ובין האדם, וכך יש אדם ואינו אדם בשלמות. לכך אמר אשר הוא אדם בשלמות. זאת אומרת, היו שם מדרגות ביניים בין האדם בשלמות כמונו ובאדם לא בשלמות. מדרגת ביניים. ופה קוזרי, רב יהודה, רב מהר"ל אומר בפירוש, זה כמו קוף, שהוא עומד... מהר"ל, כן. הספר הזה, גבורות השם, זה כתב מהר"ל מפראג. אז הוא אומר בפירוש מילה קוף. זהו, טוב. בינתיים זה המצב. בסדר? מובן? טוב, נעצור כאן.